מיום תוך 55 דקות תוכלו להגיע למרכז. שר התחבורה ישראל כץ הגיע לחנוך הבוקר את פתיחת הקו המהיר מבאר שבע לתל אביב. כתבנו איציק זוארץ התלווה לנסיעה הראשונה שקרבה בעוד 20 דקות את הפריפריה למרכז. לצורת דבר נוסעים, תחנת תל אביב השלום, הסמוכה לקירון הסדרים, הנה רשתו החפצים בציוד אישי ברכבת. החל מהבוקר תשמעו את המשפט הזה הרבה יותר מהר, 55 דקות אחרי שתעלו לרכבת בבאר שבע. יצאנו ב-9:28, אני מודד את הזמן, מסתכל כל רגע באייפון. נראה באמת אם זה יהיה 55 דקות או מעבר לכך. עידן עושה את הדרך מבאר שבע לתל אביב 3 פעמים בשבוע ללימודים. עד היום הוא ישב שעה וחצי ברכבת, עכשיו הוא מקווה לישון עוד חצי שעה בבוקר. אני לא בלחץ, יש לי את הסידורים שלי בבוקר, אני יודע שאני יכול לצאת מאוחר יותר, אני יודע שאני יכול להספיק לעוד דברים. אז אכן יש כאן בשורה קצת יותר מ-55 דקות מתחנת רכבת צפון בבאר שבע עד לתחנת ההגנה כאן בתל אביב, במקום 75 דקות עד היום. מהפכה שלא ציפינו לה, לא האמנתי שזה יקרה, כי היעד היה בכלל ב-30 למאי, ועיכבו את זה, והנה זה קרה, והגיע היום. חבל שזה בסוף השנה של הלימודים, אבל גם עכשיו זה טוב. הפרויקט הזה מגיע לסיומו אחרי שנים ארוכות של עבודה להכפלת המסילה בין באר שבע לתל אביב, מה שהביא להפסקת תנועת הרכבות מדי כמה שבועות ולתסכול גדול של נושא הרכבת. הפרויקט הזה הוא בוצע על ידי הרכבת עצמה. היו בו עיכובים שרבים מהם נבעו מהתנהלות של עובדים, של ועד עובדים. רק השביתות והעיצומים האחרונים דחו את הפתיחה כאן בכחצי שנה. זה סבל תושבי הדרום וזה עיכובים. היה ממש כיף. זה פשוט להגיע לתל אביב הרבה יותר מהר. רכבת האקספרס שתדהר במהירות של 140 קילומטרים לשעה תופעל בעיקר בשעות השיא. בסוף החודש הבא מבטיחים ברכבת ישראל תוכלו גם לצאת לבלות בתל אביב ולחזור עוד באותו הלילה, כאשר קו באר שבע תל אביב יפעל 24 שעות ביממה. בעניין הזה שלום לרוביק דנילוביץ', ראש עיריית באר שבע. שלום, ערב טוב ריקי. אז קודם כל מזל טוב. בהחלט, יום חג לבאר שבע, יום חג לנגב ויום חג למדינת ישראל. סוף סוף באר שבע הופכת למרכז הארץ. בעצם מבטלים את המושג פריפריה. באר שבע זמינה, נגישה, הרבה מאוד רכבות, בתדירות מאוד מאוד גבוהה. אני חושב שזו בשורה מאוד גדולה לתושבי הנגב. אז אתה אומר בבשורה גדולה לתושבי הנגב, שהנגב סוף סוף יהיה מרכז הארץ. אבל אני רוצה לשאול אותך, זה לא יגרום לסטודנטים שאתם כל כך רוצים להשאיר אותם בעיר, אולי לא להישאר בעיר פה ולהגיע מהמרכז כל יום לאוניברסיטה או לאנשים מהמרכז שקיבלו כאן עבודה, אולי הם יוותרו על מגורים בעיר ויעדיפו להגיע ברכבת? משית, אני מציע לא להתייחס אך ורק לציבור הסטודנטים. יש תושבים של באר שבע, של אופקים, של ירוחם, דימונה, מצפה, נתיבות, מגיע להם שתהיה זמינות תחבורתית של רכבת ישראל. זה דבר ראשון. בכל מה שקשור לסטודנטים או לכל קהל אחר, אוכלוסיית יד שאנחנו מבקשים להשאיר כאן. הדבר האמיתי זה יצירת פלטפורמה של איכות חיים. זו מערכת חינוך טובה לילדים שלהם. זה דיור מוזל, אטרקטיבי, במחיר זול יחסית. זה מערך של תרבות פנאי, זה פארקים ציבוריים, זה פארק הייטק, תעסוקה איכותית. המגוון הרחב הזה של הדברים, אם אנחנו נהיה הכי טובים ונייצר את אותה איכות חיים, אנשים יהיה שווה להם להישאר כאן, לבנות את ביתם כאן, וכן, להיות זמינים ונגישים לתל אביב ולגוש דן ב-40 או ב-45 דקות. עכשיו, אני רוצה באמת לשאול אותך, רוביק דנילוביץ', שכולם פה ממש בונים על עיר הבדים ועל האלפים שהגיעו אחריה או בעקבותיה. אתה אומר, בואו לא נדבר על הסטודנטים, אז בואו נדבר עליהם. אתה לא חושב שזה יגרום לכל אנשי הקבע האלה להישאר דווקא במרכז? הרי יש גם את כביש 6, גם את הרכבת המהירה עכשיו. ממש לא, ממש לא. כפי שציינתי קודם, הכל בסופו של דבר תלוי בנו. אם נהיה מספיק אטרקטיביים, אנשים יישארו כאן. אם לא נהיה אטרקטיביים, לא יעזור שום דבר, ימצאו את הדרך לברוח מכאן. אז אתה צופה שהרכבת הזאת בעצם תעזור לאנשים להגיע, לעבור לפריפריה עכשיו? הרכבת בסך הכל הופכת את המדינה שלנו לשפויה. כמו שהרבה מאוד אנשים שגרים בפריז נוסעים, או בפרברים של פריז, נוסעים אל פריז בבוקר במרחק של שעה נסיעה, וכך קורה גם בניו יורק, אין סיבה שבאר שבע
שבע תל אביב, תל אביב באר שבע, לא יהיה במרחק בזמן של 40-45 דקות. הרכבת בסך הכל עושה את מה שהיא צריכה לעשות, התדירות, הזמינות, ואחד המאבקים שלנו זה שיהיו 3-4 רכבות בשעה. ואני מסתכל עוד כמה צעדים קדימה, ריקי, אל שדה התעופה הבינלאומי המשני בנבטים. 7 דקות מבאר שבע, שאז זה יעשה מהפכה כלכלית, חברתית, שבאר שבע הופכת להיות לא רק עיר לאומית מרכזית, אלא הופכת להיות עיר בינלאומית. אז אני באמת מקווה שהחזון הזה יתגשם. תודה רבה לך, רוביק דנילוביץ', ראש עיריית באר שבע. תודה רבה, וערב טוב.